הנה כתוב אין עוד מלבדו, שפירושו שאין שום כוח אחר בעולם שיהיה לו יכולת לעשות משהו נגדו יתברך. ומה שאדם רואה שיש דברים בעולם שהם מכחישים פמליה של מעלה, הסיבה היא מטעם שכך הוא רצונו יתברך. וזהו בחינת תיקון, הנקרא שמאל דוחה וימין מקרבת. כלומר, מה שהשמאל דוחה, זה נכנס בגדר של תיקון. זאת אומרת, שישנם דברים בעולם שבאו מלכתחילה על הכוונה להטות את האדם מדרך הישר, שעל ידיהם הוא נדחה מקדושה. והתועלת מהדחיות הוא שעל ידם האדם מקבל צורך ורצון שלם שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, כי אחרת הוא רואה שהוא עבוד. לא די שלא מתקדם בעבודה, רק הוא רואה שהולך אחורה. היינו אפילו שלא לשמה, אין לו כוח לקיים את התורה ומצוות. שרק על ידי התגברות אמיתי על כל המכשולים, למעלה מהדעת, הוא יכול לקיים את התורה ומצוות. ולא תמיד יש לו כוח ההתגברות למעלה מהדעת. אחרת, הוא מוכרח לנטות חס ושלום מדרך השם, אפילו משלו לשמה. והוא שתמיד אצלו הפרוץ מרובה מהעומד. היינו שהירידות הם הרבה יותר מהעליות, ולא רואה בזה שייקח סוף המצבים האלה, והוא יישאר תמיד מחוץ לקדושה. כי הוא רואה, אפילו כקוצו של יוד קשה לו לקיים, רק בהתגברות למעלה מהדעת. אבל לא תמיד הוא מסוגל להתגבר, ומה יהיה הסוף? אז הוא בא לידי החלטה, שאין מי שיכול לעזור, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וזה גורם שיקבע בליבו תביעה אמיתית, שהשם יפתח את עיניו וליבו, ויקרבו באמת לדבקות השם בנצחיות. נמצא לפי זה, שכל הדחיות שהיו לו, היה הכל מעת השם. היינו שלא מטעם שהוא לא היה בסדר, שלא היה לו יכולת להתגבר, אלא לאלו אנשים שרוצים באמת להתקרב להשם, ובכדי שלא יהיה מסתפק במועט, כלומר שלא יישאר בבחינת ילד קטן בלי דעת, ומשום זה ניתן לו מלמעלה עזרה, שלא יהיה לו היכולת לומר שברוך השם שיש לו תורה ומצוות ומעשים טובים, ומה חסר לו עוד. וזה דווקא אם באמת שיש לאדם הזה רצון אמיתי, אז האדם הזה מקבל עזרה מלמעלה, ומראים לו תמיד איך שהוא לא בסדר במצב הנוכחי. דהיינו ששולחים לו מחשבות ודעות שהם נגד העבודה, וזהו בכדי שיראה שאין הוא בשלמות עם השם. ועד כמה שהוא מתגבר, הוא רואה תמיד איך שהוא נמצא במצב שהוא רחוק מקדושה, משאר עובדים שהם מרגישים שהם בשלמות עם השם. מה שאם כן, הוא תמיד יש לו טענות ותביעות, ולא יכול לתרץ את ההתנהגות של הבורא איך שהוא מתנהג עמו. וזה גורם לו כאב. מדוע הוא לא שלם עם הקדוש ברוך הוא? עד שבא לידי הרגשה שממש אין לו שום חלק בקדושה. והגם שמקבל לפעמים איזו התעוררות מלמעלה, שמחיה אותו לפי שעה, אבל תקף נופל למקום השפלות. אולם זהו הסיבה שגורם לו שיבוא לידי הכרה, שרק השם יכול לעזור, שיקרב אותו באמת. האדם צריך להשתדל ללכת תמיד בדרך שהוא דבוק בו יתברך. כלומר שכל מחשבותיו יהיו בו יתברך. היינו אם אפילו הוא נמצא במצב הכי גרוע, שאי אפשר להיות ירידה יותר גדולה מזו, אל יצא מרשותו יתברך. כלומר שיש רשות אחרת שלא נותן לו להיכנס להקדושה, שבידו להטיב או להרע. פירוש
שאל יחשוב שיש עניין כוח של סיטרא אחרא שהיא לא נותנת לאדם לעשות מעשים טובים וללכת בדרכי השם, אלא הכל נעשה מצד השם.